מתכופפים, ג'ירף משקיף מעל. הפילים זוכרים הכל, אני לא מסוגל. תנינים טורפים בכיף כל מה שמזדמן. הם אפילו רכרכו מה יש אצלי בקן. יש עופות דורסים ולקורבן זה די כואב. לכן לא כל מי שהוזמן יוכל להתייצב. זהו מסדר החיות, הן בשורות מתייצבות, שאגות נהמות באוויר נשמעות במסדר החיות. מה אתה עושה, בן? מזנק. תן למקצוען ותיק להדגים לך. לשור הבר אין די נראה, צמד יש לו נמוך טענות. החזירים לא מצליחים לעצור את הנפיחות. שדה נמוך וצמוד לקרקע. נסה לשמור על שקט. תורמים לנוף צבעים יפים מאוד. לאט לאט, עוד צעד אחד, לצערנו אין לו ישרות.